היי, תגיד, ראית את הסדרה החדשה של טיר מילר? כן, האמת שראיתי אותה, אבל חשבתי שהיא ממש חלשה. טוב, הכל בסדר, אני מניח שאתה פשוט לא מוכן למאסטרפיס הזה עדיין. זה המאסטרפיס, זה פאקינג זבל! פאק, אני לא מאמין שעשית את זה. אוקיי, אז זה הסרטון קומנטרי יאפ סטייל הראשון שלי, ואני פשוט הרגשתי שאני חייב לעשות אותו, כי רק אני נבחרתי כדי לשים סוף לגל הטרור הזה, שהוא הסדרה הזאת, והביקורות האיכשהו כל כך טובות שלה. אני אמנם לא רוצה להיות יותר מדי שלילי לגבי זה, כי כאילו כן, אני נשמע כמו בן זונה שפשוט לא סובל כלום, אבל אני כן בכל זאת רוצה להתחיל מכמה דברים שהם כן טובים, שהוא כן עשה אותם טוב. דבר ראשון זה חלק מהבדיחות. זה בואו סדרה של אדיר מילר, אז כאילו במובן מאליו שהבדיחות יהיו טובות, אבל בכל זאת אני כל כך לא אהבתי שהוא הרגיש את הצורך פשוט להסביר כל פאקינג בדיחה, כאילו הוא מנסה לכתוב גם למבוגרים אבל גם לילדים בני 6 באותו הזמן, שהוא צריך פשוט להגיד להם כל הזמן, איזה 2 שניות אחרי שזה קורה. עוד דבר טוב שאפשר להגיד על הסדרה הזאת זה המשחק. הם באמת כל שחקן עשה כנראה בדיוק מה שהם ביקשו ממנו, ככה זה מרגיש. אז כן, לגבי המשחק, פה אני חייב לתת להם פרגון. אני בטוח שהם גם הרוויחו מלא כסף מזה, המיליונרים נהיים עשירים יותר. איזה סוף יפה. בכל מקרה, עכשיו בואו ניכנס לדברים שהם הרבה פחות טובים. בואו נתחיל מהסיפור, בעיקר הקונספט. עכשיו, הקונספט של הסדרה זה אמור להיות בן אדם שהרס את החיים שלו וחייב להתחיל מאפס, חייב לעשות reset, אני רוצה להראות, לחיים שלו. אוקיי? אבל במקום בן אדם שהוא בצורה קומית והכל מנסה איכשהו להחזיר את החיים שלו למה שהם היו אחרי שהוא עשה משהו שהרס אותם לגמרי, מה שקיבלנו בתכלס, פשוט אדיר מילר עובד אצל אנשים שיש להם מבטא מצחיק. פשוט מרגיש שהיה יכול להיות פה עוד כל כך הרבה. זה היה יכול להיות באמת פוטנציאלית כל כך טוב. כאילו, אוקיי, יהיו עוד עונות, ברור שיהיו עוד עונות, זה פאקינג אדיר מילר, ברור שיתנו לו, מה רוצים לקלח אותו בכסף. אבל כן, אני מאוד מקווה שזה יהיה אחת מהסדרות שכן תהיה להם עלייה מהעונה הראשונה. אבל בינתיים זה פשוט כל כך מאכזב. פשוט כל הזמן מרגיש שקורה כל כך הרבה, אבל לא קורה כלום באותו זמן. כי הכל פשוט נגמר, הכל פשוט חוזר לאיך שזה בדרך כלל. זה כמו סיטקום, אבל זה לא סיטקום. הוא כן ניסה לעשות פה משהו שהוא מעבר. רואים את זה בעיקר ביחסים שלו עם אשתו. אז אחרי שהוא גילה שהוא עומד למות, הוא חוזר הביתה וכמובן מספר לאשתו את החדשות, ואז היא כזה, ממי, איזה עצוב זה, איזה עצוב זה, בואו נקדיש את הרגעים האחרונים שלך ביחד, שרק שנינו. לא סתם הוא אומר שהוא הולך למצוא פאקינג ליידי בויז בתאילנד. אז אחרי שהוא כביכול הורס את החיים שלו, פתאום בא הטוויסט הגדול שאיכשהו הרופא שלו לא קרא את התוצאות נכון או משהו כזה, אני באמת לא זוכר, ומסתבר שהוא לא עומד למות. לא קרא, אוקיי. ואז כאילו זה טוויסט גאוני, זה אני ממש אהבתי ואני באמת חושב שהוא היה יכול ללכת עם זה לכיוון טוב. אחר כך הוא חוזר לאשתו ואומר, מסתבר שאני לא עומד למות, לא רגע, הוא לא עשה את זה, הוא לא עשה את זה בכלל, הוא פשוט משקר לכולם. ואז הוא אומר, ממי, איזה מסכן אתה, בוא נחזור להיות ביחד ואני אנסה לאמן לנו טיפול. לנו, כלום. ואז אחרי זה אנחנו נכנסים כבר לארק כביכול הראשון של הסדרה, שבו הוא פשוט מנסה להסתיר מכל העולם שהוא עומד למות, ואז כולם כאילו מפנקים אותו ושיט, כולם נותנים לו דברים. גם הייתה את הבדיחה שאני חושב שאם הוא לא היה מסביר אותה, הייתה יכולה להיות הכי מצחיקה בסדרה, שהמזכירה של צה"ל התקשרה אליו, של 8200, והיא התקשרה אליו ואמר, אתה לא למדת, נכון? זה היה מצחיק, אבל הוא היה חייב להרוס את זה ולהסביר.
כן, בכל מקרה, אז אחרי שהוא מגלה שהיא באמת סגרה לו טיפול, איך שהוא צריך לגייס את הכסף, אני באמת לא זוכר, אני לא זוכר כלום מהסדרה, וכל דבר פשוט עזב את המוח שלי לגמרי. אחרי שהוא הגיע, הוא אמר לה פשוט, הכל בסדר, אני לא צריך את הטיפול הזה, אני לא עומד למות. אמרתי כזה, אוקיי, בסדר, לגיטימי שתסתכל לגבי זה. לא, סתם היא עשתה את הדבר הנכון, אמרה לו, פאקינג תעוף מפה, והוא כזה, אבל מאמי. אוקיי, אני לא ממשיך את זה. כן. ואז אחר כך אנחנו מקבלים את הארק השני, שזה כבר מתחיל באיזה פרק רביעי, פרק שלישי, אין לי כבר מושג, שהוא פשוט מנסה למצוא עבודה חדשה, וזה מה שאמרתי, שהוא עובד עם אנשים, רק עם אנשים שיש להם מבטא. הוא פשוט באמת בא לאיזה 3-4 פרקים שאת האמת פחות או יותר כל שאר העונה, הוא פשוט דוחף כמה שיותר בדיחות על מבטאים, זה פאקינג פסיכי. כאילו זה עבד לפני איזה 20 שנה, אבל כאילו, כבר נדוש, לא יודע. לא סתם, כאילו לא אכפת לי מזה. אוקיי, וואו, אני ממש החלטי היום, אני לא... יואו, איך אני סתרתי את עצמי עוד פעם בדיוק באותו משפט? יש לי יכולות, אין לי מושג איך אני עושה את זה. אוקיי, אני סוטה מהנושא, בואו נחזור. אז הדבר השני שהוא דווקא כן קיבל טיפה ביקורת עליו, זה השילוב של הדרמה וקומדיה. דבר ראשון, לפני הכל אני חייב להגיד שדרמה קומית או קומדיה דרמטית זה אולי הז'אנר טלוויזיה האהוב עליי, עם סדרות כמו Better Call Saul ובוג'ק הורסמן שפשוט עושות את זה מדהים. אבל בנקודה הזאת, זה פשוט מרגיש יש כמה רגעים שהוא מנסה ללכת רק על הקומדיה, ורגעים שהוא רק על הדרמה, במקום פשוט לנסות לשלב, או כאילו סוג של לקפוץ בין לבין. ופשוט הדרך שבה הוא עושה את זה מרגישה נורא מוזר, כאילו אני לא ממש יכול להצביע על הדבר הספציפי שכל כך מעצבן אותי לגבי זה, אבל פשוט שעושים את זה טוב, אני מרגיש את זה, כי אני רואה את זה. ואני שמרתי את הכי טוב לסוף, הדמויות. הדמות פאקינג מזעזעות, כאילו באמת. כל דמות היא פשוט הדבר הכי בייסיק, הדבר הכי קל ובטוח שהוא היה יכול ללכת עליו. בוא נתחיל עם הדמות הראשית, הדמות שלו. הוא פשוט מרגיש תמיד כזה עייף מהעולם, ולא שדמות ראשית סינית לא יכולה לעבוד, היא כן עובדת. היא עבדה לפני והיא תעבוד גם תמיד, אבל פשוט בדרך שהוא עשה את זה, אני לא יודע בדיוק להגיד מה לא בסדר, זה למה נגיד הרבה אנשים בטח לא הסכימו עם זה, כי פשוט באמת שאין לי נקודות, אבל איך שזה מרגיש פשוט הוא כל כך עייף מהעולם, הוא פשוט כל כך, הוא מגיב לכל כזה, באמת, לא נגיע, אוקיי, די, אני לא עושה את כל זה. ושאר הדמות, בוא נגיד, הדמות של הצעירים, שזה כאילו אחת מהבנות שלו, הבת השנייה דווקא נורמלית, והשותף שלה, וחבר שלה, ויכול להיות עוד כמה, אבל שכחתי מהם. פשוט כל דמות פשוט יושבת על הסטריאוטיפ הזה של כזה, צעירים כל כך מטומטמים, נכון? נכון, הורים, הם כל הזמן בסקייפ, הם כל הזמן ב-ICQ, הם כל הזמן בקלאב פינגווין, נכון? כן, ככה זה מרגיש. אבל הדמות הכי דפוקה, כאילו, אני לא יודע אם ספציפית בתור דמות, אבל פשוט בדרך שהוא כתב אותה לסיפור, זה אשתו. מתחילים את הסדרה בזה שהיא נפרדת ממנו פייר לגמרי, ואז היא חוזרת כי היא מרחמת עליו או משהו, ואז היא נפרדת ממנו עוד פעם אחרי שהיא מגלה, אבל אחרי זה הם נפגשים בלוויה של אבא שלו, שאגב, חייב להגיד, זה הדבר הכי מטומטם, טוב, אולי לא הכי מטומטם, אבל אחד המטומטמים שהוא עשה בסדרה הזאת. איך מהרגע הראשון שכזה, שנראה כאילו הוא מת, שנראה כאילו הקצב לב שלו פשוט הפסיק במכונה, ואז פשוט באה האחות והיא כזה, כן, פשוט הכבל יצא או משהו. זה היה מטומטם, מהרגע הראשון זה היה כל כך ברור, שבאחד מהפרקים
פתאום זה, לא יהיה אחד מהכבלים, אשכרה מת, תבכו. אז אחרי הלוויה של אבא שלו, שהם התחילו לדבר בזה, ואז היא פשוט הייתה כזה, אוקיי, כן, כן, לגיטימי, אני מבינה אותך, בוא נחזור, אני אוהבת אותך, אהבה מנצחת. אפילו שהוא כזה זין, הוא באמת כזה זין, והוא פשוט מרגיש שהוא לא מקבל כלום מהעולם על זה. בדרך כלל שאתה רואה דמויות שהם רעים, פשוט אנשים רעים, אנשים באמת מניאקים, בדרך כלל יש משהו כדי לאזן את זה, עוד דמויות שהן 100% טובות, שבאות כדי לחנך את הדמות הרע, או פשוט שכאילו זה הדרך היותר קרטונית, אבל לגרום לזה שפשוט כל הזמן קוראים לו דברים רעים, והוא כל הזמן כאילו כל הזמן הבדיחה עליו. אבל אין כלום מזה. כל הסדרה פשוט מרגישה כאילו היא מנסה לגרום לאנשים שהם לא הוא להיראות המוזרים או המפגרים או מעצבנים, שבמציאות פשוט אף אחד לא חייב לו כלום. תפעה לי שקל. זה כזה רועש. אז כן, אני ממש מקווה שהוא יוכל לחזור לעצמו בעונות הבאות, ואשכרה לכתוב את הסדרה הזאת טוב, אבל בינתיים אני נותן לזה 20% במויסט מילר. רגע, אני לא מויסט קריקל. אוקיי, אני שונא בדיחות אוקוורד, למה אני עושה אותם כל הזמן? אוקיי, זה אפילו יותר אוקוורד. אוקיי, בואו שנסיים את זה פה, אוקיי? הסדרה יכלה להיות טובה, אבל הוא פשוט כתב אותה בצורה כל כך בלתי נסבלת, גם מבחינת ההסבר של הבדיחות, גם מבחינת הטוויסטים שאתה יכול לראות מקילומטר, גם מזה שהוא מנסה תמיד להראות את הדמות שלו, כמה שהוא כאילו עייף מהכל וכמה שהוא מתנהג כמו מניאק לכל הפאקינג סביבה, הוא מנסה להראות את עצמו שהוא הבן אדם היחיד הנורמלי וכולם משוגעים וכולם מפגרים וכזה, תראו, מורה ג'ודו רוסי, תצחקו, כאילו. פשוט אין... אנשים מדברים על זה כאילו זה מאסטרפיס. כאילו זה עכשיו השובר שורות החדש, כאילו, אוקיי, לא, אף אחד לא אומר את זה, אבל אנשים פשוט גורמים לזה להיראות טוב עם הביקורות שזה מקבל ועם השבחים שזה מקבל, אבל זה פשוט לא, זה עוד פעם, זה היה יכול להיות טוב. אני באמת מאמין באדיר מילר ככותב, כתסריטאי, כשחקן, הוא הוכיח שיש לו את זה כל כך הרבה פעמים, גם ברמזור, גם בצומת מילר, גם בסטנדאפ שלו, הוא הוכיח שיש לו את זה. אז פשוט מרגיש שבמקום לנסות לעשות מאסטרפיס, או לפחות ברמה הבסיסית, סדרה מצחיקה, סדרה טובה, הוא פשוט בא והסתכל רק על הכסף. הוא רק רצה להרוויח טיפה, לכתוב איזה סדרה, כי גם ככה אנשים יראו הכל, כל חתיכת חרא שישימו עליהם על המסך, אלא אם יש שם של סלבריטי מודבק על זה. וזה גם מרגיש מה שקרה גם עם הסטודיו שהפיק את זה, הוא פשוט בא, אמר להם, אני אדיר מילר, הנה התסריט שלי, והם כזה, אנחנו לא צריכים לקרוא את זה בכלל, קח כמה סלבריטי גסט שאתה רוצה, ופשוט, כן, בוא נתחיל לצלם, כי פשוט, ככה זה מרגיש, אין passion פה, אין איזושהי נכונות לכתיבה, וגם איך שהוא מדבר על זה ברעיונות, עוד פעם, הוא באמת מדבר כאילו הוא רוצה לעשות פה מאסטרפיס, אבל הוא לא יודע שהוא משקר. אוקיי, למה אני כזה עצבני? כן, אז אלה המחשבות האחרונות שלי לגבי זה. תראו את זה, אל תראו את זה, אני לא פאקינג אבא שלכם.